כה תברכו את בני ישראל, אמור להם וברכה אדוני ושמחה ירא אדוני, פניו אליך וירחמך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, ושמו עצמי על בני ישראל ואני אברכם. חזק וברוך. יתרוכות אל משה ובניו ואשתו אל משה אל המדבר אשר הוא כונס ההר אלוהים, ויאמר אל משה אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה, ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו ויסתלו, וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו אליו, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ומצרים על אודות ישראל, את כל התלה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני. שמע ישראל, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני אחד. ברוך שם גדול ומלכתו על עולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושילמתם לבבך ודיברת בם בסביבתך בביתך ובבטחתך בדרך משכבך ובקומך. וכסרתם לאות על ידיך, והיו לטפטפת בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויהיה אם שמע תשמעו את מצוותי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם, ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. נתתי מטר ארצכם בעתו יורד אל כוש, ואספת דגנך ותרסתך וצורך, נתתי עשב בשדך ובמותך, ואכלת ושבעת, אסמרו לכם לפתיו לבבכם ושרתם, ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, וחרף אדוני בכם ועצר את השמיים ולא יצר האדמה, לא תיתן תבולה ועמך בית ישראל, ונהיה אנחנו צאצאינו צאצאי צאצאינו וצאצאי אביך. בית ישראל כולנו לומדי שמחה ולומדי תורתך לשמחה. ברוך אתה אדוני מלמד תורה לעם ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. בוא, תעמד ידינו גם. ברכו את אדוני מבורך, ברכו את אדוני מבורך לעולם ועד, ברכו את אדוני מבורך אלוהינו מלך העולם, שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ברוך אדוני מבורך, ברוך אדוני מבורך לעולם ועד, ברוך אדוני מבורך, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שבחר בנו מכל העמים, תן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ויחדיתו על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל, אשר הצילו מיד מצרים, ויאמר איתו ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל אותם מתחת יד מצרים. עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל אלוהים, כי בדבר שזדו עליהם. ויקח מדרכות משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא
זקני ישראל, לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן לתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. חזק וברוך. התגדל והתקדש שם רבה ועמד ימה כאותי ולמלך מלכותי ויצמח ובמיר קרם נשיכה בך יכול ונוכל ומחד לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם ולעמי עמי יתברך וישתבח ויתפאר ותאמר ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה ותקודשה ויברכו ליהנה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. חזק וברוך. מחיאות כפיים לרועי היקר. רגע מסוכיות, רגע אחד. רגע. איי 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 איי. הקדושים, אבל נצא כבר. הצלחה עם ישראל, בעזרת השם. הצלחה לכולם, רפואה לכל החולים. אמן. ושמחת תורה ותנו כבוד לתורה שישו ושמחו. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם אשר יצאנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אמן. עכשיו תגיד ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם. שהחיינו. שהחיינו. וקיימנו. והגיענו. לזמן הזה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם אשר יצאנו במצוותיו וציוונו להתעטף בציצית. אמן. עכשיו תגיד ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם. שהחיינו. וקיימנו. והגיענו. לזמן הזה. אמן. שמע ישראל. אדוני אלוהינו. אדוני אחד. ברוך שם גבוה מלכותו על עולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושילמתם לבבך ודיברת בם בסביבתך בביתך ובבטחתך בדרך משכבך ובקומך. וכסרתם לאות על ידיך והיו לטפטפת בין ימיך וכתרתם על מזוזות ביתך ובשעריך. ויהיה אם שימה תשמעו את מצוותיי אשר אנוכי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. נתתי מטר ארצכם בעתו יורה רכוש ואספת דגנך ותרסתך וצריך. נתתי עשב בשדך ובמותך ואכלת ושבעת השמרו לכם פן ופתיו
ורבכם ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם וחרף אדוני בכם ועצר את השמיים ולא ימטר האדמה לא תיתן תבולה ועבד אדוני מבורך ברוך אדוני מבורך לעולם ועד ברוך אדוני מבורך ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים תן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה ויחדיתו על כל הטובה שעשה אדוני לישראל אשר הצילו מיד מצרים ויאמר איתו ברוך אדוני אשר הציל אתכם ומיד מצרים ומיד פרעה אשר הציל אותם מתחת יד מצרים עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים כי בדבר שזדו עליהם ויקח מתרוכותיהם משה עולה וזבחים לאלוהים ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן לתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. יתרוכותיהם משה ובניו ואשתו אל משה אל המדבר אשר הוא חונס הר האלוהים ויאמר אל משה אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה ויצא משה לקראת חותנו וישתחו ויסתכלו וישאלו איש לרעהו לשלום ויבוא האל ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ומצרים על אודות ישראל את כל הכלה אשר מצאתם בדרך ויצילם אדוני. כה תברכו בני ישראל אמור להם וברכה אדוני ושמחה ירא אדוני פניו אליך ויחמך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו עצמי על בני ישראל ואני אברכם. עמך בית ישראל ונהיה אנחנו צאצאינו צאצאי צאצאינו וצאצאי אביך. בית ישראל כולנו לומדי שמחה ולומדי תורתך לשמחה. ברוך אתה אדוני מלמד תורה לעמו ישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה.